אני שר, בן 29 מחולון. אני התחסנתי כתוצאה מלחץ שהפעילו עליי, בגלל שאני לא אוכל להיכנס למקומות, לחדרי כושר, ואני בן אדם מאוד פעיל פיזית. אז כתוצאה מכך עשיתי את החיסון, בלית ברירה, כי לא רציתי להישאר מאחור, כמו הפרסומת שהם עשו, הדלתות נסגרות ונפתחות. חודשיים לפני החיסון עשיתי בדיקות כלליות, כי אני כל הזמן בודק את עצמי, בגלל שמתאמן. הכל היה תקין, לא היה שום סטייה במדדים. וחודשיים אחר החיסון השני מתחילה לי לנשירת שיער מסיבית. מתחיל לבדוק את זה, ומתגלה שיש לי בעיה בלוטת התריס. כתוצאה מכך, מתחיל סוג של הידרדרות במצב הבריאותי, שמוביל לבעיות שינה, עייפות מוגברת, ולפני כחודשיים היה לי לחצים מאוד חזקים בחזה, שלא יחסתי להם חשיבות שזה קשור לזה, ופשוט החלקתי את זה הלאה. ולפני כשבועיים וקצת, שוב פעם זה חזר לי דופק מוגבר, חצים בחזה, הרגשתי עלייה בחום הגוף, והתפניתי למיון, ושם לא מצאו כלום, אבל אמרו לי להיות בהמשך בדיקה, לעשות בדיקות אקו לב וזה. והרופא, הקרדיולוג, אמר לי שיכול להיות שזה דלקת בשריר הלב, אבל עד שלא נבדוק את זה לעומק, אז אי אפשר לדעת, אז נתן לי לעשות בדיקות שאני עכשיו כרגע עושה אותן. אבל זה לא משנה, אני מכיר את הגוף שלי ואני יודע מה אני. לפני החיסון הכל היה תקין, לא היה לי שום בעיה, כלום לא כאב לי. פתאום, אחרי החיסון, נושר לי השיער, יש לי קרחות בראש, באזורים לא קשורים. והלחצים בחזה שלא היו לי מעולם. וכאילו בן אדם אחר, כי אני, כאילו הגוף בוגד בי. אני הולך לגלוש, פעם הייתי גולש 5-6 שעות, בלי בעיה. והיום אני שעה במים וכבר אין לי אוויר לנשום. זה מראה שיש לי ירידה ביכולת. כנה לגבי לקוחות, אני חשמלאי פשוט, אני נכנס לדירות. שואלים אותי דבר ראשון אם אני מחוסן, כי לא אני איזה מצורה. שוכחים שכולנו בני אדם. מי שרוצה שיתחסן שלא לבריאות, אבל לא כל אחד זה מתאים לו ולא כל אחד. עד שזה לא מוכח מדעית, אנחנו אישרו חיסון שלא יודעים עוד כלום לגביו. אז אומרים שהוא נגד הקורונה, אבל הם לא יודעים מה התופעות לוואי האפשריות על הגוף של בני האדם. ואני מצטער שעשיתי את זה. כרגע אני לא עושה את החיסון השלישי, עד שאני לא רואה מה קורה בהמשך עם הגוף שלי. וגם חשוב לי לציין שכשהייתי במיון, הגיעו עוד 4 חבר'ה למיון, הלחצים בחזה, ורובם היו אחרי החיסון השלישי. אז זה אומר הרבה, לדעתי. שמי יעקב. אני בחרתי להתחסן כי כבר היה גם חשש מהנגיף וגם כל ההשפעה מסביב הלך לכיוון הזה, זאת אומרת כדי לקבל תו ירוק וכן הלאה. אחרי החיסון, אחרי 3 שבועות, התחלתי להרגיש רע. באמצע השבת הגיע אמבולנס, פינה אותי לבית חולים. שם קיבלו אותי מיד, בדקו לי רמות של טרופונין, אני חושב שזה נקרא, אנזימים בדם. בעצם גילו שיש לי דלקת בשריר הלב, מיוקרדיטיס. הייתי מאושפז 5 ימים, עברתי צנתור אבחנתי כדי לשלול גורמים אחרים. בעצם השאלה הראשונה ששאלו אותי כשהגעתי למיון זה מתי עברתי את החיסון. אחרי זה הרופאים אמרו לי שראו הרבה מקרים כאלה. ולמעשה אחרי טיפול תרופתי, התחלתי טיפול תרופתי, שחררו אותי מהבית חולים. אני תחת מעקב כל כמה חודשים אצל קרדיולוג, לוקח תרופות, ואסור לי לעשות פעילות גופנית מאומצת. זאת אומרת, כמה חודשים בכלל הייתי מושבת מ כל פעילות, עכשיו אני יכול
לעשות פעילויות רגועות, אסור לי עדיין לעשות פעילות מאומצת, אבל כרגע אני מחלים, ונקווה לטוב. הרופאים בעצם אמרו לי שאסור לי לקחת חיסון נוסף, המקרה שלי גם נכנס, עשו מחקר על השפעות החיסון על מיוקרדיטיס, והמקרה שלי הוא גם נמצא שם בפנים בתוך המחקר. זהו בגדול. קוראים לי פנטהון, בן 45, אבא לשלושה ילדים. אני מאפולה. בשני לדסמבר 2021 עברתי את החיסון השלישי. כעבור שלוש שעות הרגשתי כאבי ראש חזקים, כאבי ראש ממש נוראים. לקחתי משכך כאבים, וברוך השם עבר. כעבור 36 שעות, בערך 37 שעות, אחרי החיסון, קמתי בבוקר, הרגשתי שיש לי בעיות בעין, הרגשתי שאני לא רואה רגיל, הרגשתי אני רואה צלליות, הרגשתי שהעין, שאני לא מצליח לפתוח את העין, אחרי כמה שעות בערך התפניתי למיון בבית חולים. ניגש אליי רופא עיניים במיון עיניים, עשה לי את כל הבדיקות שצריך לעשות, ולדעבוני ולצערי הרב גיליתי שיש לי חסימה בראשית העין. זה מין סוג של אירוע שהעין לא מקבלת חמצן, דימום תוך עינית, קרע בראשית העין. ובעצם העין איבדה את הראייה לחלוטין. אני לא רואה בעין אחת לחלוטין לגמרי. כיום אני לא עובד, ואני גם לא יודע מתי אני אחזור. אני חייב לציין שבתקופה, בכל התקופה הזו, הספקתי להגיע לכמה מומחים ברפואת עיניים. אם זה בכמה פרופסורים בחיפה, ומה שמדהים שבערך זה שלושה או ארבעה רופאים את המכון, וכולם, אף אחד מהם לא מקשר ולא מכחיש שזה קרה כתוצאה מהחיסון. ואני, אם אתם שואלים אותי, אני אין לי ספק. כי לא סבלתי משום דבר לפני זה. אני מחשיב את עצמי כאדם בריא לחלוטין. לא הייתה לי שום בעיה, לא סכרת, לא קרישות בדם, לא, שום כלום שיכול כעיקרון להוביל אותי למצב הזה. אין לי שמי של מושג למה זה קרה, וכמובן לרופאים אף אחד לא יודע מה קרה. לפי מה שהוסבר לי, שזה מקרה מאוד נדיר, שזה לא אמור לקרות לאדם בגילי. כיום אני מקבל טיפול זריקה, אני אמור לקבל 4 זריקות כל חודש, במשך 4 חודשים, זריקה, טיפול שנקרא, זריקה, חומר שנקרא אבסטין, שאני מקבל איזה זריקה תוך עינית. אני לא מאחל לאף אחד את הכאב הזה, כאבים נוראים, לא קל, לא קל. אני מקווה ומאחל בריאות לכולם, תודה רבה. אני יהודה חכם מתל אביב. לפני שנה, בתחילת פברואר 21, קיבלתי את הידיעה על מותו הפתאומי של בן דודי היקר דן. דן זיכרונו לברכה היה אסמטי בן 55, הוא נפטר יום אחד לאחר חיסון שני נגד קורונה. בהזכרה שלו לפני כמה ימים ישב מולי תיכוניסט בן משפחה שסיפר לי שהשפזו אותו בבית חולים פוריה עם פריחה בכל הגוף לאחר חיסון שלישי נגד קורונה. לפני שלושה חודשים, 29 לאוקטובר 21, שוב ידיעה קשה על פטירה פתאומית, הפעם חברי עזרא.
נפטר מדום לב לאחר הליכה בפארק. עזרא קיבל מנה שנייה נגד קורונה חודשיים לפני שהוא נפטר. חוץ מהמקרים האלה אני מכיר עוד כ10 אנשים באופן אישי שנפגעו באופן לא מידתי אחרי חיסון נגד קורונה. היי, אני בן 20, אני חייל, התחסנתי בסוף פברואר 2 מנות חיסון, ומאז שהתחסנתי הרגשתי לא טוב, כאבי ראש, סחרחורות, עייפויות כרוניות שקורות לי, שמגיעות באספוסקות, צעיתות, פגיעות בלב, אפשר להגיד, כל זה שלא נראות בכלל בלב ובחזה, פעימות בלב נורא חזקות שמציקות לי, שמפריעות לי, שלא קרה לי בכלל לפני. הייתי עושה הרבה כושר, הייתי רץ, ועכשיו כבר אין לי כוח לעשות את זה. אני כבר פחות מתאמן, פחות יש לי מוטיבציה לזה מאז שהתחסנתי. הרגע הסיט שקרה לי זה היה לפני שבועיים, כשישבתי עם חבר, ופתאום היה לי טשטוש בעיניים, לא הצלחתי לראות. חשבתי שמשהו קרה לי, שחס וחלילה התעברתי, לא יודע מה. ואותו רגע כאילו אני עשיתי הליכות מהלוך חזור, הלוך חזור, לראות שהכל בסדר, שטפתי פנים, לא עזר לי. סוג של נמלולים כאלו, טשטוש בראייה שהפריע לי לראות. וסוג של ראיתי שחור כזה אפשר להגיד. ואז התחילו להיות פעם הדקירות בלב ובחזה המועצות. וכאבי ראש הם היו נורא נורא חזקים, שעוד נכנסתי ללחץ ולא הבנתי מה קורה לי. ובאיזשהו שלב שישבתי לרגע, פתאום קפאתי, נכנסתי לסוג מצב של פריז, שלא הצלחתי להגיב לסביבה, לא הצלחתי לדבר, לזוז, לקום, ולא הבנתי מה קורה לי. חשבתי שלא יודע מה, אני הולך לקבל איזה תקף לב או משהו, כי פחדתי מזה נורא. ואז שהתחסנתי היו לי הכאבים האלו בלב, וחשבתי שזה עשה, כאילו שעכשיו הולך לקרות משהו היום. והזמינו לי אמבולנס, אמבולנס לא כל כך תקשרתי איתם, היה לי קשה. לא הבנתי מה הם רוצים ממני, הם שאלו אותי שאלות, בין כמה אני, איך קוראים לי, מה מספר תעודת זהות שלי. לא הגבתי, היה לי קשה להגיב. ואז עשו לי סיטי למוח, בדיקות דם. כל הבדיקות יצא תקין, אבל כן אמרו לי שהיה לי סוג של אירוע מוחי, חשש לשבץ. וצריך לעשות עוד בדיקות ולראות שהכל תקין. אני מתחרט מאז שהתחסנתי, מתחרט מאוד. כי אני בהתחלה לא האמנתי לזה, עוד מאחר, עוד מלפני שהתחסנתי. אבל ילצו אותנו בצבא להתחסן, וסוג של כפו עלינו להתחסן. אמרו לנו שאנחנו לא נחזור הביתה, שיהיו שבתות נגיד, יהיו לנו שבתות. כל מיני דברים כאלו בשביל לאיים עלינו. ואני מתחרד מאוד שעשיתי את זה. אני מקווה שיהיה טוב.